חזרתם איתנו, דבר ראשון, מה עם הפיצה? אגם רפאלי פרדיאן פה הולך לעשות לליון בית ספר, כולם אומרים לו פמיניסט, מאדיר את אשתו, נותן לה מקום, נותן לה מקום, כאילו מי שחושב מישהו ייתן לי, אבל יש פה גבר שלקח את זה שלושה שלבים קדימה. שלום לך אגם, בוקר טוב, איך קוראים לקטנצ'יק הזה? זה רעם. רעם? אתה מרשה לי? בעדינות, רק ובסבירות. רק אם אתה מרשה, אתה לא חייב. בן כמה מרשה? בוא נראה אם הוא מרשה. בן כמה? אני ממש טובה בלהרגיע תינוקות בוכים. עכשיו זה המבחן שלך. רגע, רגע, בואי, שיחת דברים רגע. ארבעה חודשים? איך מוצאת? בואי נספר לצופים שאתה לקחת חופשת לידה. כן, חופשה. חופשת לידה. טוב, תסגי שם כמו אנשים האלה שמות, זה לא חופשה. אבל זה באמת לא חופשה. זה כיף רצח. זה כיף. חבל לזמן. כן. וזה עבודה קשה. פאולה, הראש, הראש. מה אתה אומר? כן. נו? נו, ולך יש כזה? לא, אין לי. עדיין לא. נראה לי עברנו את זה, אבל בוא נחזור אליך רגע, במה אתה עובד בדרך כלל? אני בהייטק, אני מתפרנס מהייטק. אתה מתפרנס בהייטק? אשתך הייתה... נרשה לפרוטוקול שהתינוק נרגע. יופי. אתה עובד בהייטק? כן. ומה גרם לך להחליט לקחת חופשת לידה? וכמה זמן? נולד ילד. כן. לא בהפתעה. ויש אחריות של הורות, הוא בן 4 חודשים. כן. חלק מהאחריות הזאת זה ללמוד לעבוד איתו, וחלק מהאחריות הזאת זה לשחרר את אשתי שהיא תוכל להתקדם עם הקריירה שלה. מה היא עושה? היא רופאה. אוקיי. ובמסגרת זה, מתחלקים בנטל. זאת אומרת, היא הייתה בבית 6 שבועות, נכון? נכון. ואז חזרה לעבוד? נכון. ואתה במקומה לקחת את חופשת הלידה, שזה משהו שעכשיו מדברים עליו שאפשר לקחת, בחברה שלך מותר? בכל מדינת ישראל מותר, חוק מדינת ישראל מתיר לכל גבר לקחת חופשת לידה, הניסוח כמו שאתה קראת לו זה שהחלפתי אותה, אני ארצה לטעון שזה אחריות זוגית משותפת שלנו, ובמסגרת זאת החלטנו שחלק מהזמן היא תהיה איתו, וחלק מהזמן אני אהיה איתו. ואיך מגיבים מסמכה על ההחלטה? לא, כי אני מיד נגיע לשאלות הקשות, אבל... אני לא חושב שיש שאלות קשות, אני חושב שעד עכשיו כל השאלות הן לגיטימיות. אחי, בוא, להישאר לבד עם תינוק, לא יודע, אני לא הייתי מסוגל לעשות את זה. נגיד את זה הכי פשוט. אני... זה מתסכל להיות כל היום בחיתולים, בזה, בבכי, בחוסר... הגרפס, דרך אגב. כל הכבוד. אתה רואה, אישה יודעת לטפל בילד. לא, מה... גם גברים יודעים לטפל בילדים. נכון. זה לגמרי לא צריך להיות איזה אתגר מכונן חיים. חלק מהעבודה, חלק לומדים כל דבר, כמו שלמדנו ללכת ואחר כך למדנו לנהוג, גם לומדים לטפל בילדים. זה קל לך? אני סומך גם עליך. זה קל לך? אני מסתדר עם זה, יש דברים שבאים יותר בקלות, יש דברים שבאים פחות בקלות. אבל בוא נגיד את זה, אני פתוחה, שומעים אותי? כן. כי מקודם לא שמעו אותי במיקרופון. כן. בוא נגיד את זה, אתה גם אומר... כן, תני לו את התינוק, זה גם מפריעים יותר יפה. זה נכון שיש לו את כל הזמן בבית. נכון, לך יש אותו כל הזמן. אבל לא שומעים אותך כי הוא על הנק, וזה גם נראה לי לא... צ'וצ'י. למרות שדי כיף לו. די כיף לו, די כיף לו. פאולה? הוא נהנה. נהנית? אז יש לי שאלה עוד צ'וצ'וטקה. לא, תראי, אז רגע, בוא תספר... יש לי שאלה שרציתי לשאול. אתה קוראים לך גם, איך קוראים לזה? רפאלי פרדיאן. אתה לקחת את שם המשפחה של אשתך, אבל היא לא לקחה את שלך. נכון. מה הסיפור? כן. כמו שדיברנו קודם, כשנולד ילד יש אחריות משותפת, וגם כשמתחתנים יש אחריות משותפת. כשמתחתנים, בונים משפחה. בסיטואציה של בחירת שם המשפחה, אבא שלי אמר את זה הכי חכם, מישהו יהיה לא מרוצה. יהיה מישהו שיצא לא מרוצה. אם זה ההורים שלי, אם זה ההורים שלה, אם זה אני או היא, צריכים למצוא דרך אמצע. במקרה שלנו, דרך האמצע שמצאנו היא שאני הוספתי פרדיאן לשם משפחה שלי, והוא רק רעם רפאלי. וזה הדיל שרקחנו... רפאלי זה השם שלך. נכון, זה השם שקיבלתי מהאבא. אבל למה לא שניכם את שני שמות המשפחה? אנחנו החלטנו שלשים מקף באמצע זה קצת ארוך מדי, וזה גם לא נשאר שורד לאורך הרבה שנים. כן, זה לא מחזיק. אבל בוא נדבר, מה התגובות? אתה הולך נגד הכיוון. מה, בחופשת הלידה? חופשת לידה, שם משפחה. אני אטען שרוב המוחץ של האנשים די שמחים לראות אבא שמעורב בחיים של... האמת שזה עושה... של הבן שלו ושל המשפחה. הנה, גם לך, שעד לפני רגע אמרת, אני לא מסוגל. לא הייתי מסוגל, זה עניין שלי. זה לגמרי עניין שלך, אבל אני... אתה יושב בבית ואתה יודע שיש חברת הייטק. יש נשים שגם אומרות, לא רוצה להיות בחופשת לידה. נכון, שומעים אתכם הרבה, אני רוצה לשמוע אותו, איך זה מרגיש לו. זה מרגיש לך... אז אני אומר את הדבר הבא, רוב המוחץ של אנשים כשהם רואים אבא מעורב, מחויב, חלק מהעניין, הם בגדול די שמחים ומבסוטים מהעניין. יש סיטואציות שבהן אנשים מופתעים באופן שאני לא הייתי שמח שהם מופתעים. יש לך עדיין תגובות כאלה של פעם שאומרים, נו באמת, אתה גבר, מה אתה עושה? קודם כל בוודאי, אבל יש את התגובות האלה על הרבה חלקים בחיי, גם על זה שבה לקחתי את שם המשפחה של אשתי, וגם על עוד בחירות שאני עושה. ואין לך בעיה עם התגובות. יושב פה גם... להפך, אני אגיד שיש לי, אני שמח מהתגובות, הזדמנות לייצר שיחה, הזדמנות לשאול נשים, כמו ששאלתי אותך לפני רגע, מתי יהיה לך ילדים, מה אתה תעשה עם זה? אני מקווה מאוד שאם וכשיהיו לך ילדים, תהיה מעורב בחייהם. יש לך שתי בנות,
אני, כן, אני הייתי, אני בחרתי... היה עדיף גם, אני פחות טוב. אני מודה שאני אישית, אני מגיל קטן נורא מחוברת לאימות, לא הייתי מוכנה שהוא יחליף אותי, אבל זה עניין לגמרי לא מגדרי. נכון. אני למען עשה ספק, אמא של רם מעורבת בחייו, והוא מאוד אוהב אותה ונרגע ושמח לראות אותה. זה שלקחתי חושב שלדע, לא צריך לאיים על האימהות שלה בשום צורה שהיא. לגמרי. וגם לא על הגבריות שלך. שזה גם... בזה אין ספק, ואני יכול, אני אגיד בעדינות, שרגעי הקינה הבודדים שיש בזוגיות שלי ושל אשתי, מגיעים כשאני הולך איתו לבד בעגלה. מדהים. טוב, יושב פה טל לאופר, יושב פה בשקט ומסתכל גם בהרצה על הסיפור הזה. הוא מנכ"ל של חברת ספקטרוניקס אמרסון. ואתם, לא רק ש50% מהעובדים שלכם לפחות הם נשים, אם לא יותר, 50% מהנהלה היא נשים, מעל מ-40% בכל החברה. וואו. כן. אז מעבר לזה, אתם גם מעודדים את העובדים הגברים הזכרים שלכם לצאת לחופשת לידה. נכון, אנחנו רואים את האחריות החברתית של החברה, או מעורבות חברתית, ואכן מתחילת השנה בעצם השקנו הטבה לכל הגברים, בכל תא משפחתי כזה או אחר, יכולים לקבל שבועיים חופשת לידה על חשבון החברה, לא צריך להחליף עם האישה, שבועיים, יכולים להיות ביחד עם האישה מהרגע הראשון, לעזור לה. אז זה לא בעיה שכאילו עכשיו כל העובדים יצאו לחופשת לידה ותצטרכו לשלם הרבה כסף? אנחנו מסתכלים על הטווח הקצר ועל הטווח הרחוק. בטווח הקצר הצודקת, בטווח הרחוק הניסיון שלנו אומר שעובד שחוזר מרוצה בלי סטרס, הוא עובד טוב יותר, שתורם יותר לחברה, ועוזר לחברה לצמוח. אגם לא בא לך לשלוח לו קורות חיים? אני חושב שכל הכבוד, אני אגיד בעדינות שלכל גבר במדינת ישראל יש זכות לחופשת לידה מביטוח לאומי. כן, אבל... אני חושב שהאחריות התאגידית זה דבר סופר חשוב, אני חושב שזה מייצר דוגמה, אני חושב שזה מייצר תחרות בשוק, וזה דרך מצוינת להתחרות על עובדים. זהו. אבל גם זאת זכות שקיימת בחוק הישראלי. כן, אבל זהו, בהייטק אתם חיים כאילו באיזה תחום קצת שונה, כי בעצם אתם רוצים לתת לעובדים שלכם הרבה הטבות כדי להביא את העובדים האיכותיים. נכון? עכשיו אתה, כשאתה יצאת, אתה היית, הפכת לאבא? כן, אני, יש לי 4 ילדים. אתה יצאת לחופשת לידה? לא, לא, לא הייתי יוצא. אני גם הייתי מקבל, הייתי תורם את זה לאחד העובדים האחרים בחדר. למה? למה? מה? למה לא? לא, אני אומר, מתוך תרומה, הייתי תורם את חופשת לידה. לא, אבל למה לא, אתה לא להיות עם ילדים בבית? אני אומר שהחופשה הכי טובה זה בעבודה. קודם כל זה נכון, המילה... אתה יודק. כי המילה חופשה צריכה לצאת מהדבר הזה שהחופשת לידה, maternity leave. אין פה שום עניין של חופשה, זה ממש חופשה. אגב, אתה מרגיש בחופש? בביטוח לאומי קוראים לדבר הזה דמי לידה, או תקופת הורות, תקופת הסתגלות להורות. אני לא יוצא לחופש כמעט בכלל, זאת אומרת, אני קורא גם לזמן שאני סתם יושב ושולח מיילים והודעות עבודה, ככה אשתי צוחקת עליי, אבל אני אין לי שום בעיה עם השם חופשת לידה. תגיד, שאתה רואה אותו בבית, יודע שהוא יושב אותו בבית חודש עם התינוק שלו, זה גורם לך כן או לחשוב, אולי הייתי צריך לעשות אחרת? זה לא, אני לא חושב שזה גורם לי אחרת. אבל זה עניין אישי. זה הכל עניין אישי, אני חושב פעם לא צודקת, זה מאוד עניין אישי, ואני חושב שבסוף, ואני מסתכל בתור בריאה של מנכ״ל וכמי שמנהל חברה עסקית בישראל, אני חושב שבסוף היום תפקיד החברה זה גם להסתכל על האבות, ולא רק על הנשים, ולתת גם זכות לאותם אבות לעזור לאותם נשים. אתם פורצי דרך, שניכם פורצי דרך, ומאפשרים לגברים להבין שהתפקיד שלהם הוא לא רק ללכת לעבוד לפרנס, אלא גם להיות עם הילדים, גם ברגעים המתסכלים והלא פשוטים האלה של לגדל תינוק. ותודה רבה לכם. במיוחד ברגעים המתסכלים. והיחיד שלא הביע את דעתו, זה רם. רם, מה אתה אומר? עוד יביע את דעתו. תראה איזה מבט מעריץ באבא. תודה רבה. עם המבט המקסים של רם, אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ואחריה ננסה לעזור לבני משפחה של לוחם צה"ל, שחלה בניוון שרירים זמן קצר לאחר שהשתחרר, שמבקשת שיוכר כנכה צה"ל, כבר חוזרים. אתם יכולים לעזור לו, תישארו איתנו.